היי, רציתי להראות לכם תוכנת AI מגניבה שיכולה להפוך את הדמויות בציורים לדמויות מונפשות כרצונכם. התוכנה נקראת Animated Drawings והיא פשוטה, חינמית ואינה דורשת רישום. בואו נראה איך זה עובד. אני אלחץ על Get Started, Upload Photo, אני אעלה את התמונה, אלחץ על Open, Next, צריך לאשר את התנאים. התוכנה מסמנת לנו את הדמות, אם זה לא מסמן טוב אפשר לשנות. נלחץ Next. צריך לוודא שהידיים והרגליים מופרדות מהגוף. אם יש בעיה ניתן לתקן עם המחק או עם העט. כמו שניתן לראות בדוגמה שלנו, רגל אחת מסומנת ורגל אחת לא. אז נסמן את הרגל. אני נלחץ Next. התוכנה מסמנת את המפרקים. Next. יש כל מיני סוגים של אנימציות. ובשביל לשמור אני אלחץ Share. העתקת קישור. אם אהבתם את הסרטון, הירשמו לערוץ, סמנו לייק או תנו תגובה.